שבוע טוב לצופינו היקרים, אנחנו בעוד תוכנית סיכום שבועי, בנציג לפניכם את מיטב הקטעים ששודרו השבוע בערוץ. ואנחנו כבר עם הקטע הראשון. הפעילה החברתית דינה דיין הגיעה להתארח השבוע בתוכניתה של יערה זרד, זמן כנסת, והציגה טענות כלפי השמאל הקיצוני בישראל, כאשר טענה שהוא משתלט על השמאל הציוני. הנה הדברים. המון דברים שלא נוגעים בהם, בואו נראה דברים שכותב אפרים שמיר, המוזיקאי, כן? לחסל את הפסיכופת. תקשיבו, לא נעים לי לחזור על הדברים, באמת, ככה זה כפי שזה. האמת שהיה לנו ככה התלבטות אם להציג את הדברים, למה לא? זה מה שהוא כתב. זה מה שאנחנו נראה. ודעתך לעניין. תקשיבו, אני לא הולכת... לא, אין לי ספק ש... לא, תקשיבו רגע, אני חייבת שתבינו משהו. יש שמאל הזוי בישראל. בשנים האחרונות הדבר הזה שנקרא שמאל הזוי, השתלט על המיינסטרים של השמאל. אתם אשמים. יש בזה משהו, אני לא אומרת שאנחנו לא אשמים. ומה שנקרא שמאל ציוני, נורמלי, כמו שהיה פה, אתה יודע, עם אחריות, חבל על הזמן, שגם יכל לקחת את השלטון, שני מנדטים. לא נמצא שם, בגלל ההשתלטות הזאת. עכשיו, רוב האלקטורט, רוב האנשים הפשוטים שהצביעו בעבר למפלגת העבודה, האלקטורט העצום הזה, אני מזכירה לכם, 2015, 25 מנדטים, זה לא מעט אנשים, פשוט הולכים לאיבוד. הולכים לאיבוד, וקולם לא נשמע. מי נשמע? האנשים הלבנים בחולצות השחורות, את זה שומעים. אבל הוא שם, הוא בים. נכון שיש שמאל ציוני, אבל כמה מנדטים הם שמים היום בכנסת? שניים אולי. לא, לא, זה לא. הם התפזרו. הם התפזרו. אז יאיר לפיד. אין בעיה. נכון, אבל עוד פעם. הם שם. עצם, עוד פעם, אני לא מדברר את השמאל, ואני כנראה גם לא אעשה את זה בחיים, עם כל האהבה שלי אל אנשי מפלגת העבודה, חבריי הכי טובים. אבל אתם אמורים לעשות, לערוך בדק בית רציני. עצם זה שמפלגת העבודה על שלושת מנדטיה החליטה להתפצל, שניים מתוכם הפכו להיות שרים תמורת קורסאות מאור וכאלה. שתבין שהם כרגע גמורים גם מבחינת האלקטורט שלהם. אבל אתם צריכים לחסל אותם פוליטית. תקשיב, אני אגיד לך מה קרה לנו. הם פירקו לכם את המפלגה. מה שקרה לנו, ששכחנו מה זה אידיאולוגיה. אנחנו יודעים עכשיו רק כן ביבי, לא ביבי. זה הדבר היחיד שיש לנו. השמאל לא שם... לא נשאר לנו כלום חוץ מזה. השמאל השם, כי הוא לא שם אלטרנטיבה. זו הבעיה שלו. אם השמאל היה שם אלטרנטיבה, כנראה שהמציאות הייתה אחרת. אני בן אדם אופטימי, ואני חושבת שאנחנו גם נקום מהאפר הזה, כי הבשורה שהשמאל מביא, זה בשורה שגם הימין צריך. ובסופו של דבר, מדינת ישראל צריכה אותה. אין שמאל כרגע, כי מה שיש לך כרגע זה חבורה של הזויים שבאמת מנותקים. גם תסתכל על ההפגנות האלה, תכף נדבר עליהם. מי מממן את זה? בואי נדבר ברחבה. מי מממן את זה? מי? בואי. מי מממן את זה? מי מממן את זה? אפילו אם אתה לוקח את זה כאילו בהשאלה לארצות הברית, אין שום קשר. הפגנות מנותקות לחלוטין. אודי, יש שמאל ציוני. ודאי שיש. צריך לדבר עם השמאל הציוני. נכון. אפשר ליצור קואליציות. כל פעם, וכנראה זה מה שהולך להיות פה, תהיה פה מפלגת אווירה תורנית. זה היה, אפשר לרוץ כמה שרוצים אחורה, התנועה וקדימה, כן, רוצים ללכת כן. אחורה. וכולנו, ויש עתיד, ועכשיו זה כחול לבן, זיכרונה לברכה, לא יודע מה הסיטואציה שלה בתוך ארון הקברי מתים, אבל לצורך העניין, וכנראה שבפעם הבאה הדיבור זה על השולמנים, כל פעם יהיה איזה משהו אבל כזה. אבל כן. השולמנים כל... זה לא שמאל. ואני אומר, צריכים להציב אלטרנטיבה ראויה, כי הציבור בעם ישראל... אידיאולוגית. הציבור בעם ישראל צריך שיהיה לו שמאל ציוני גם לאנשי הימין, ובעיקר לאנשי השמאל. אני אומרת לך שכרגע, אני חושבת שגם הימין ייכנס למשבר, בגלל פשיטת הרגל הזאת של השמאל. הימין לא במשבר, הימין יש לו דרך מאוד ברורה. וככל שהכוחות האלה הלכו והשתלטו על השמאל הציוני, ככה הוא הלך ונכחד, וכרגע הוא נמצא בכזה שבר, כי בסופו של דבר גם זה הכניס לנו ללופ, שלא יכולת אחר כך לשבת, כאילו הכן ביבי לא ביבי הזה, הכניס לנו ללופ שלא אפשר כן גם... כן ביבי לא ביבי, כאילו, זה לא הסיטואציה. תסתכל שעכשיו מכסחים את גנץ, נכון? על זה שהוא נכנס באחריות רבה לממשלת אחדות. מה הוא היה אמור לעשות? ללכת איתנו לבחירות רביעיות, לקרואת המדע. רגע, את בעד כאילו, הכניסה של גנץ? תראי, אני לא סוברת את גנץ, אני חושבת שזה פדיחה וכו'. אבל אני כן חושבת בתור בן אדם שרואה את המציאות ומבין מה הולך פה, שלא הייתה פה ברירה. כן. ומי שאומר שהייתה ברירה, כל היעיר לפידים האלה וכל הדיבור האינפנטילי הזה, של כאילו ילכו ויעשו את זה בכנסת. דינה,
גנץ שאתה אותך. אבל זהו, גם הרי הוא. נכון, כי כל הכותרת שלו הייתה לא זה, לא, רק לא, לא, לא ביבי. ולפיד עדיין רץ עם זה. את שוכרת טוב, חברים, נקודה טוב, משפט אחרון ונמשוך. את שוכרת נקודה מרכזית, הרי ש... אמיר פרץ ושמולי נכנסו פנימה, הרי למה גנץ לקח אותם? כי הוא רוצה את השטח, את השטח של מפלגת העבודה, את הסניפים וכאלה. נכון, זאת אומרת, נכון. זאת אומרת, מה שאומר שמרב מיכאלי כנראה תרוץ לה במפלגת נישה כזו או אחרת. אנחנו עוד לא יודעים מה הולך להיות. בסדר, כרגע אבל מפלגת העבודה, לצערי הרב, שהקימה את המדינה, חברים, זיכרונה לברכה. בואו נדבר. לפני כשנתיים נחשפה בערוץ 20 פרשה הקונתה פרשת הסוהרות, בה נחשפה מסכת הטרדות כלפי סוהרות על ידי מחבלים ערבים בבתי הכלא. העיתונאי לירן לוי, שחשף את הפרשה, הגיע השבוע לאולפנינו וסיפר על ההתפתחויות מאז נחשפה וקרא לגיוס המונים לטובת אחת הסוהרות אשר הייתה נפגעת מרכזית. מצטרף אלינו לירן לוי, כתב משטרה וואלה ניוז, שגם חשף את הפרשה. שלום, ערב טוב. מה נשמע? ספר לנו על האירוע ההפגנה מחר וגם על גיוס ההמונים לסוערת יעל. אנחנו פתחנו למעשה לפני כבר כשבועיים מימון המונים לאותה סוערת ליעל שצריכה סיוע משפטי נפשי לכל הסיפור הבלתי יאמן הזה שנמשך שנתיים שלמות. דינה לא מצליחה להאמין כל פעם שמדברים כאן. אני משתגעת מזה, כן. פשוט אני פשוט משתגעת. ממה מהמרכיבים של הפרשה? כל הפרשה, אבל אתה יודע, אם אפשר בבקשה לבקש מלירן, כי כל פעם שאני מספרת את זה לאנשים סביבי, א', הם לא שמעו על זה, וב', הם לא מאמינים לי שאני מספרת להם. כל היום בטוויטר. בבקשה, בסדר, אבל אנשים רגילים, נורמליים. פליז, תספר. בוא, אפשר רגע, את שאלת אותי שאלה חשובה, אבל מרשה לי רגע לחרוג מהטקסט? כן, תחרוג. אני רוצה לשאול אותך, למה לדעתך סיפור כזה גדול, מטורף, לא... זה מדהים אותי. לבושתנו. לא מכירים. אני גם אגיד לך, מה שמדהים אותי עוד יותר, זה כשאני אומרת את זה, נגיד, לברנג'אים, אז אומרים לו, לא, לירן לוי, הוא מחמם מטריות... קרות. שזה אני שומעת עכשיו בזמן האחרון, חבל הזמן, אני שומעת את זה על לירן. הנה, אני בסוף שבוע ישבתי עם בן אדם מאוד קרוב אליי. שזה משוגע בעיניי. אני בסוף שבוע ישבתי עם בן אדם מאוד קרוב אליי, ואני עוקבת אחרי הפרשה הזאת שנתיים ביחד עם לירן. כל דבר אני מכירה, כל פרט אני מכירה. עשיתי עם בן אדם מאוד קרוב, אמר לי, לא יודעים מה זה. הנה, בבקשה. אומרים לי... אבל אני אומרת לך, לא יודעים מה זה. אומרים לי... כי זה לא מהדהד, כי אתה צועק את זה, וזה לא מהדהד. אולי הברנג'ה מסתירה את זה. טוב, לא הוציאה עוד... אומרים לי ככה. בוא נחזור מחר להפגנה. אומרים לי ככה, כמה דברים. קודם כל אומרים לי, קולגות, חברים, קולגות, חפרת. טוב, די. יאללה. טוב, הבנו סיפור עשור, טוב, יאללה, תתקדם. טוב, מה, אתה עיתונאי של סיפור אחד? הגזמת. הנה, זה היה לך עשור. פגע בך. וכל אותם אנשים שאומרים לי את הדברים האלה, קולגות, עיתונאים כאלה ואחרים, אני לא עושה הרבה חשבון, גם פעילים פוליטיים, גם חברי כנסת, אני לא עושה חשבון לאף אחד. אני אגיד לכם משהו שאמרתי ביום שישי האחרון, בשיחת טלפון לדובר שירות בתי הסוהר, אני אמשיך להתעסק עם הפרשה הזאת, אני אמשיך להדעד את הפרשה הזאת. אם היה פוליצר בישראל, ואני הייתי אחראית אליו, אתה היית מקבל אותו. אשכרה. ותדע את זה. לא, כי יש לך אומץ, תבין, כי אתה באיזשהו מקום זה עבודה נגד הזרם ברמות הזויות. כי אתה בא ואתה אומר משהו שאתה יודע שהוא מטורף, הוא משוגע. ואנשים אומרים לך, סתום, תפה. דינה, יודעת איזה תיבת פנדורה יש בשירות בתי הסוהר? אני יודעת. יש עיתונאי אחד שמתעסק בשירות בתי הסוהר. מחר ההפגנה. כן, בוא נדבר על ההפגנה. אז אנחנו בעצם פתחנו את אותו מימון המונים, גייסנו כבר כמעט 70% מהסכום. כל מי שיכול כרגע ממש להיכנס, לכתוב בגוגל סוהרות, לא חפצים, להיכנס, יעלה מיד הפרויקט הזה, להיכנס, לתרום, לשתף את הדבר הזה. תסביר מה קרה שם. תן 5 דקות שהציבור יגיד. אני אסביר, כי אני רק אשלים, מחר בשעה 10 בבוקר אנחנו נהיה מול נציבות שירות בתי הסוהר, ונפגין שם. מיקום בשעה? בשעה 10 בבוקר, ברמלה, מול נציבות שירות בתי הסוהר. נעמוד שם, נקריא את המכתב שכתבה יעל, המכתב התוך שכתבה יעל הסוערת, ונדרוש משירות בתי הסוהר להתייחס. יעל הייתה חיילת באותו זמן? יעל הייתה לא. יש מי שאחרת שהייתה חיילת, נכון. נכון. יעל הייתה באגף הפלילי. יעלת הבאה, סוערת, התחילה אגב כחיילת שמה, ואז חייבת כן. בקבע. הייתה בכלל סוערת באגף הפלילי. יום אחד היא נכנסה לפעילות באגף הביטחוני, ביקשו ממנה, במקרה, כן, ללוות את מוחמד עטאלה, שהוא דובר האסירים, דובר המחבלים, כן, ללוות אותו למקום לאגף אחר, היא ליוותה אותו, ותוך כדי שהיא הולך לדבר עם שאר החברים שלו, תוך כדי הליווי הזה, הוא פשוט מתחיל לגעת לה בישבן. היא לא האמינה שהדבר הזה קורה, לקחה אותו מיד סגרת התא, והוא גם תוך כדי הבא ואומר לה, בואי תעבדי אצלי באגף, אני רוצה שאת תהיי אצלי באגף, אני אהפוך אותך לקצינה, את תתקדמי בזכותי. אז היה. זה מטורף. על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? ויום אחרי זה מגיע למפקד המשמרת, ואומר לה, היום את לא הולכת להיות באגף הפלילי, אלא קצין המודיעין דרש אותך באגף 5, אותו אגף של האסיר הביטחוני. עכשיו,
מלא, את שאלת אותי איך אנשים לא, איך זה לא מעדד ואיך לא מבינים. מלא, לא היו, הרי בהתחלה הכחישו הכחשה מטורפת, אבל היום כבר מודיעים, קו ההגנה של אותו קצין מודיעין, זה שהוא עשה בדיקת התכנות עם אותה סוערת, כדי להכניס אותה לאגף. במילים אחרות, הוא זרק אותה לבריכה עם הקרישים, כדי לראות מה יקרה. סיפור שהוא הזיה, וזה שאתה לצורך העניין, לירן, חושף את הפרשה עדיין, זה רק קצה הקרחון, כי אנחנו יודעים מה קורה בשירות בתי הסוהר. אתה בקשר יותר צמוד ממני עם דובר שירות בתי הסוהר. אני, מהמידע ומהחברים שיש לי, אנחנו יודעים מה קורה. רוצים שקט, זה מה שרוצים. רוצים שקט בתוך שב"ס, אנחנו מכירים את זה, אנחנו רואים את זה עם האסירים הביטחוניים. לאן הגענו? חבר'ה, אני לא מקבל את הטיעון הזה לבדו. שנייה. היוצאות התהפכו שסוער דובר של תא כזה או אחר, של חמאס או רוטבר, הוא זה שינהל את הקרב בו של עולם. אני רוצה להגיד לכם משהו חדש, לא אמרתי אותו. אתמול, במהלך הסוף שבוע, קצת שיעמם לי וראיתי סדרה נפלאה שעשו ב-YES דוקו, מגידו. או, מצוין. מה אני רואה שם בסדרה? לא תאמינו. המחבלים שולטים אותו. לא רגע. אותו קצין מודיעין שאנחנו מדברים עליו, רני בשה. מה הוא עושה? אותו קצין מודיעין רני בשה. פיתרו אותו? יושב שם, במגידו, בסדרה, אז הוא היה סגן קמן, ויושב ומדבר שם עם האסירים הביטחוניים על עוד רגע מתי הם משתחררים ומה יהיה, כאילו זה החברים הכי טובים שלו. קטע בלתי נתפס, פשוט קטע בלתי נתפס. אתה רואה את ה... אני רוצה להגיד את האמפתיה, את ה... אותו קצין מודיעין. זאת אותו קצין מודיעין שאחר כך עבר לגלבוע וסרסר בסוהר. אותו קצין מודיעין עדיין בשב"ס? כן, אותו קצין מודיעין. מתי מפטרים אותו? על זה צריך להיות זעקה? אין. על מה לפטר אותו? אין, על זה. הם לא רוצים לפטר. זה הטיוח, זה הטיוח. אני חשפתי... צריך, אנחנו נפנה, אז נפנה לאמיר. עזוב מה לירן לוי אומר, ונגלגל את זה. עזוב מה לירן לוי אומר, שנייה. עזוב מה לירן לוי יכול, עיתונאי יכול להגיד. זה ריבונות, לירן לוי יכול להגיד. תן לו להשלים. מה שהוא רוצה. אני חשפתי פרוטוקול, שיחת שימוע, שנעשתה באוגוסט 2018, חודשיים אחרי שנחשפה הפרשה, לאותו קצין מודיעין בשירות בתי הסוהר. שתי תקלות חמורות יש שם. אחת, משטרת ישראל, המחלקה לחקירות סוהרים בלהב 433, העבירה לשירות בתי הסוהר, תוך כדי חקירה מתנהלת, חקירה לא הסתיימה, חקירה מתנהלת, העבירו להם ציטוטים ותמלילים מתוך החקירה של קצין המודיעין, ציטוטים ותמלילים. בנוסף, הם רצו לפטר אותו, הם כתבו שם בשירות בתי הסוהר, על סמך החקירות שלך במשטרה, כשהחקירה עוד מתנהלת, אני מזכיר לכם, כן? אתה סכנה לשלום וביטחון הארגון ועובדיו, המעשים שעשית פגעו פגיעה קשה בסגל, בתדמיתו של... באמת דברים חמורים מאוד שנאמרו עליו, ואותו עורך דין של קצין המודיעין אז בא ואמר להם, הרבה שכל אגב, אתם לא יכולים לפטר אותו, כי כרגע יש תהליך פלילי שמתנהל, יש חקירה עוד לא הסתיימה, בואו תחכו, אז הם השעו את הפיתורים. השעו את הפיתורים. שנתיים. אבל, עכשיו שנתיים. אני רוצה להגיד לך משהו. אם זה היה ביבי, זה היה קורה מחר. אבל החזירו אותו לעבוד שם. החזירו אותו... בתור קמן? לא, כן, לא בתור קמן. קצין ביחידת נחשון, אבל זה לא משנה. שתי תקלות. אחת, מה פתאום משטרת ישראל? המחלקה לחקירות סוהרים בלהב 433, מעבירים לשירות בתי הסוהר חומרי חקירה. שזה כאילו, תספרו לי מה אתם עושים. שיבוש חקירה. מטורף. שיבוש חקירה, שיבוש חקירה, מתחת למשטרה. זה לא יאמן. ודבר שני, כיצד, אחרי שאתם הגדרתם אותו סכנה לארגון, אתם הגדרתם אותו, אתם מחזירים אותו לעבוד בתור קצין בשירות בתי הסוהר, ללבוש מדים כשאני מזכיר לכם שהסוהרות, שלוש הסוהרות, פשוט בחוץ לארגון. אז זה בושה, זה ביזיון. השר, כבוד השר, לביטחון הפנים חדש, אמיר אוחנה, עוד לא שמענו אותו. אנחנו כבר שבועיים ומשהו, עוד לא שמענו, אנחנו כלום, מחכים, כלום. אנחנו מחכים יותר מדי. אחרי שהשר גלעד ארדן שתק. אז אני... ברור שארדן שתק, זה לא מפתיע, כן? אדון טיוח זה ארדן, לאורך כל השנים. אני רוצה להגיד לך משהו, אני רוצה להגיד לך, השר גלעד ארדן, אתה מדבר איתי על משילות, השר גלעד ארדן פשוט... לא יודעת אם, לא רוצה להגיד, התעלם לחלוטין מהפרשה הזאת, אבל כמה ש... לא רק זו. כמה ש... כמה ש... שנייה. כמה שרצו, כמה שפנו אליו, הוא לא רצה להתייחס, הוא לא רצה לעשות שום דבר, הוא לא רצה להתערב. זה גלעד ארדן. הקים ועדות בדיקה של כל מיני... שיא הפחדנות. אנחנו מסכים? שיא הפחדנות של השר הזה מהליכוד, ואני אומרת את זה בכאב, כי אני יודעת באיזה מקום הוא היה מדורג בליכוד באותם שנים. וכמה כוח היה לו שר הנוכחים. שר הנוכחים. יש קציני שב"ס. כמה הם בוחשים שם אנשי שב"ס בתוך מרכז הליכוד? ברור. הוא הרי מפחד. אין ספק שהיה פה עניינים פוליטיים. סוהרות צעירות שסורסרו והפכו לחפץ על ידי מחבלים. זה משוגע, אני לא יכולה לשמוע את זה. לא מעניינים אף אחד. שר הנוכחי, שהוא אחד השרים הטובים ביותר במדינת ישראל, אבל לצערי, ואני נותנת לו ימי חסד, כי הוא רק נכנס לתפקיד, לצערי עד רגע זה לא התבטא בנושא של הפרשה הזאת. נדאג שהוא גם ישמע את זה.
וצריכים... בוא, אני מעריכה את כל הנדאג הזה. ואני אומר, ואותו... בוא, אני מעריכה את כל הנדאג הזה. כמה זמן הטראפשיים זה יערה? אדירה לשר... שנייה, יש לי ערכה אדירה לשר אוחנה. הוא עשה דברים מדהימים במשרד המשפטים, ספציפית בפרשה הזו, עם כל החשיפות האחרונות של איראן, גם החשיפה לגבי טיוח פרשה אחרת, זה פרשה אחרת, אנשים מבלבלים. יש עוד פרשה של איראן לוי חשף לפני שבועיים. גם בנושא הזה, השר אוחנה לא התבטא. אני נותנת לו ימי חסד שילמד את הנושא ויגיב, אבל עדיין אני מצפה ממנו. אבל אתם שמים לב שפעם אחרי פעם, זה אותו סיפור אצלכם. זה אותו סיפור. מי זה אצלכם? אצלכם בימין. טוב. כי אתם יושבים, אתם על הברס. כמעט שאתה יודעת למי הצבעתי, אבל בסדר. אתם על הברס. אני איש מפלגת העבודה. לא, ברור, ברור. אתה איש מרץ, לא? כן, איש מרץ. הרשימה המשותפת, רצו לתת לי את ה... איפה המשילות? את דיברת על ימין, שמאל, אני חייב רגע להגיד לך, המון שאלנו, ובצדק, איפה ארגוני אנשים. נכון. נכון, אני רוצה לשאול, איפה איילת שקד? איפה גילה גמליאל? תודה. איפה עשרות הימין בממשלת ישראל, שיושבות עד עכשיו וסותמות את הפה? יאיר נתניהו, בנו של ראש הממשלה, מצייץ, באמת, משתף את הציוצים שלי בנושא ומרסמת. כי זה לא קשור לימין. אבל איפה אבא שלו? איפה ראש הממשלה שלא התייחס לפרשה הזאת? השאלה פה היא בכלל לא של ימין עושה. איילת שקד לא התייחסה לנושא? איילת שקד לא התייחסה לנושא? כלום, כלום. ממש לא, זה לא מעניין אותה. שרת המשפטים. פניתי לפנחס וולף, שהיה אז הדובר שלה, של איילת שקד, לא פעם ולא פעמיים, בואו תתייחסו. לא קרה. עכשיו עוד משהו אחד. אני לפני שבועיים, שלושה, פנו אליי מויצו, הארגון הזה, נעמת, ויצו, וביקשו ממני, שלחו לי הודעה גנרית, עוד אחת מההודעות הגנריות, שזה פשוט מדהים. אני בתור כתב פלילים, יש רצח, יש דיווח ראשוני, גופה נמצאה, אני עוד לא מספיק לצאת לזירה. של אישה, הם כבר יודעים... אני עוד לא מספיק לצאת לזירה, כבר ההודעה הגנרית מגיעה. ואז כתבתי להם, עד שאתם לא מתייחסים לפרשת הסוהרות, אל תשלחו לי הודעות גנריות. שני הדוברים, באמת דוברים מקסימים, מיד ענו לי, מה פתאום, אנחנו בהחלט נתייחס. נעמת וויצו. אנחנו נחבר אותך, נעמת וויצו, נחבר אותך למנכליות, והם ידברו איתך, ותסביר להן. אני רוצה מאבק של נעמת וויצו. אני עד עכשיו מחכה שיחזרו אליי, או מנעמת או מויצו. זה שני גופים, אגב, לא וולונטריים. כן, ברור. שני גופים שמקבלים כסף. חברים, ארגוני אנשים. שמים פס ושמים קצוץ על הסוהרות. ושאלת אותי למה לא מדברים על זה? כי ארגונים כאלה שמעדעדים הפרדה מגדרית בכיכר רבין. כן, בהיסטריה. או מעדעדים אישה מסכנה, נערה מסכנה בריטית. מכנסונים וכל מיני דברים כאלה. מאי ינפה. מקפריסין, מאי ינפה. ונוסעים לשם, ועושים שם... וחברות כנסת שמגישות תלונות נגד שחקני כדורגל מקבוצה של הימין, אבל שוכחות להגיש את אותה תלונה נגד שחקנים זה. עוד מילה, אמרת משטרת ישראל... פרשת הכדורגלנים, כמה זמן לקח למשטרת ישראל לפתוח חקירה? יומיים? שעתיים. שעתיים. פרשת הסוהרות, שלושה שבועות לקח למשטרת ישראל עד שהיא פתחה חקירה. כשהגיעו חוקרי המחלקה לחקירות סוהרים, מה שנקרא, לחקור את הפרשה, כבר כל הזירה הייתה מזוהמת. כל העדויות תואמו, הכל כבר שובש. אז היה. אחרי החקירה הזאת לא הייתה רצה. חבר הכנסת שלמה קרעי הגיש השבוע לנציבות שירות המדינה בקשה לפתוח בבדיקה כנגד היועצת המשפטית במשרד ראש הממשלה, בטענה שהיא פעלה בניגוד לנהלים בניסיון לפגוע בראש הממשלה. העיתונאי בועז גולן, שמגיש את התוכנית האולפן הפתוח בערוץ, חשף את הפרשה בחדשות 0404 וסיפר על כך בתוכניתו. בואו נצפה. טוב, אני רוצה לקרוא לכם עכשיו, הנה התפתחות, דיברנו על זה קודם, אני רק אתקן אתכם בהמשך לחשיפה שלי על שלומית ברנע פרגו, הקלטת הזאת שהוסתרה מהציבור. המעשים הפליליים לכאורה שנעשו שם, גם הסתרת מידע ממבקר המדינה, גם תיאום עדויות, כל מיני דברים שהתרחשו בהקלטה וכניסה לתיק מע"מ ועוד דברים שחשפתי, לא את הכל עוד נחשף. נעדכן אתכם עכשיו שחבר הכנסת, איך לא? שלמה קרעי. כן, מי שעובד תמיד. בוא ננחש. אז עכשיו רק נעדכן אתכם, חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד, פנה בתלונה לנציב שירות המדינה וליועץ המשפטי לממשלה בדרישה להעביר מתפקידה את ברנע פרגו ולפתוח בחקירה על מעשי הפליליים לכאורה. אני קורא לכם את ההודעה, חבר הכנסת קרעי פנה ליועמ"ש הערב, נו באמת למנדלבליט, אבל בסדר, ונציב שירות המדינה עקב התמלולים שפרסם בועז גולן, הוא כותב וכו', אשר מעלים חשד כבד ביותר למעשים פליליים של הגברת ברנע פרגו. קרעי ציין במכתב שהוא שלח לשניים, בתמלולים שפורסמו עולה כי ברנע פרגו חטאה קשות לתפקידה, מעלה באמון שניתן בה ועשתה כל שאלה לידה כדי לפגוע, לסכל, להעליל, להקשות ולסרבל את עבודת ראש הממשלה ואת התנהלות התקינה של משרדו, מעונו הרשמי ובכלל. עוד כותב קרעי במכתב הזה שהוא שלח, יש חשד כבד
וממשי, כי ברנע פרגו פרצה למחשבי מע"מ באופן לא חוקי, זממה עם אדם אחר הקשור ללשכת ראש הממשלה לפגוע בראש הממשלה משפטית או ציבורית, ותיאמה גרסאות לגבי חקירה שהעידה בה. ואני יוסיף על הדברים של קרי, שכל הכבוד שאתה עושה את הדברים האלה, יש שם המון המון דברים שצריכים לחקר, הם ידועים למשטרה, הם ידועים ליועמ"ש, הם ידועים לפרקליטות, פרגו גם ציינתי כאן ואמרתי, ואני עומד מאחורי הדברים שלי, הייתה לה גרסה מסוימת, אחרי שהדברים האלה, תקופה אחרי שהדברים האלה הגיעו למשטרה ב-2018, פתאום גרסתה השתנתה. גרסתה השתנתה לרעת נתניהו. אז את הדברים האלה צריכים לחקור, אסור לוותר, וכאמור, שלמה קרי דורש לפתוח בחקירה מיידית, וגם להעביר מתפקידה את שלומית פרגו, אחת כזאת לא יכולה לשמש בתפקיד נקודה. מי שעשתה את מה שעשתה בקולה בהקלטות, מי שהעלים המידע ממבקר המדינה, מי שתאמה עדויות, לכאורה גם העלים הראיות, עשתה עוד דברים שהם נראים רע מאוד, כולל הפעלה של אדם שהיא ידעה, גם אגב אם היא לא הפעילה, בואו רק נוריד את הסימון, גם אם היא לא הפעילה וידע על מישהו שחודר למחשב של מע"מ כדי להוציא מידע, או אז היא שיתפה פעולה עם העניין הזה, הייתה צריכה גם להתלונן על הדברים האלה. כל הדברים האלה עולים בקלטת שלה עם בן שיח נוסף שעדיין לא פרסמנו את שמו. כאמור, שלמה קרי, חבר כנסת שלמה קרי מהליכוד, פונה ליועץ המשפטי לממשלה הערב ולנציב תלונות, למי עוד היה שם? לנציב תלונות הציבור? לא, לנציב שירות המדינה. נציב שירות המדינה. כן, פונה, דורש חקירה וגם סיום עבודתה המיידית של שלומית ברנע פרגו, ממשרדה, כיועצת משפטית של משרד ראש הממשלה. אני אומר עוד דבר שלא פרסמתי, אני גם לא אפרסם, יש שם בשיחה הזאת עוד כמה דברים שלא ראויים להיות ולא ראויים להישמע על ידי אחת שנמצאת בתפקיד הזה, גם לא בן השיח שלה, אבל הוא כרגע לא העניין, לא ראויים להישמע, אסור שיאמרו דברים שהם באמת, בוא נקרא להם ברמה האישית, לא נפרט מעבר לזה, וגם רק על זה הייתה צריכה ללכת הביתה. אז זה בהחלט צריך לבדוק ולפחון את העניין הזה. אתה יודע מה מפליא אותי במקרים האלו? כשהמשטרה, הרי אנחנו יודעים את חוק סדר הדין הפלילי שאומר, נודע למשטרה על עבירה, תפתח בחקירה. אבל יש סוגים של אנשים שמשתייכים למגזר מסוים, שצריך בשביל לפתוח כנגדם בחקירה, להניע את המשטרה. לשלוח מכתבים ליועץ המשפטי לממשלה. לשלוח מכתב לנציב שירות המדינה, כשהוא יכול, על פי חוק שירות המדינה, לפתוח בהליך משמעתי, צריך להניע אותם. אבל כשאני מזכיר לכם, כשמדובר במי שהוא, יש לו רעיונות לעשות תמורות ושינויים במערכת המשפט, כמו למשל, שר המשפטים לשעבר חיים רמון, שלחה המשטרה. נציגת משטרה הדרום אמריקה. לשכנע את המתלוננת להתלונן, ושכנעה אותה בכך, ששחתה אותה באיומים במחאות כפולות, ואמרה לה, אם את לא תתלונני, הוא יגיש כנגדך תביעה. אבל כשהמשטרה היא סוג מסוים, שכשהמשטרה רוצה, ונציב שירות המדינה הם סטטים, צריך להניע אותם, צריך לדחוף אותם. ולפעמים כשהמשטרה רוצה, אז הם הכי דינמיים שבעולם, הם חותרים עד סוף העולם. אתה עשה את זה פשוט מדי. כדי לאמת להגיע לאמת. זה מתחבר פה ישירות לפרשת מנדלבליט, בסדר? זה לא עוד מקרה שאם בסוף מי שצריך להחליט שהיא תחקר, זה אותו אדם שמעורב עד צוואר בדברים לכאורה דומים, אז אנחנו חוזרים לאותה נקודה, מי יחקור את החוקרים? המערכת הזאת, אפשר לקחת מספר, כן? מספר בתור לחקירות שלא לא נפתחו פה. זה אחד. עצוב. עכשיו, אבל זה מצטרף, כן, אני אומרת, זה מצטרף למסכת שלמה, שזה נכון, נראה לכם משהו שולי, אבל גם בדיוק הסיפור של עוזרות הבית, וכל עובדי המעון למיניהם, מסכת שלמה של התאמרויות מכוונות. זה לא מקרי, זאת אומרת, זה עוד עובד ועוד עובד ועוד עובד ועוד עובד במערכת הזאת, שאתם מבינים שלאט לאט נרתמים או מתנדבים להירתם, פשוט להתאמר בראש הממשלה ובבני משפחתו. אין דרך אחרת להגיד את זה. ואף בן אדם אחר שלא היה נמצא שם, ולא היו קוראים לו נתניהו, לא היה עומד במסכת, באמת, הלחצים וההתאמרויות הקולקטיבית הזאת. מיועץ משפטי לממשלה, ועד אחרונה. טוב, לא, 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 תעצור, אנחנו פשוט מפספסים כבר את ההפסקה. חנה יפה כותבת, שואלת אותי, אם אין איסור פרסום, למה אתם מחכים? עד שיוציאו איסור פרסום?
פרסמנו, חנה, פרסמנו את הציטוטים. כולם עם הלאט, אז זה נשמע את קולה. כי אף אחד לא עושה פולו-אפ. כן, פרסמנו, לא, הם יודעים שפרסמנו, הם עוקבים, אבל הם נהיה איזה סטייל כזה, שאם לא שמים את הקלטת, פרסמנו, הכל ידוע, בגלל זה שלמה קרעי הוציא את מה שהוציא, כי זה פורסם, להבין. אז שוב, חבר הכנסת קרעי, שלמה קרעי מהליכוד, פנה בתלונה לנציב שירות המדינה, ליועץ המשפטי לממשלה, להעביר מתפקידה את ברנע פרגו, שמשמשת כיועצת המשפטי של משרד ראש הממשלה, ולפתוח בחקירה על מעשיה פליליים לכאורה, הנושא הזה שאני חשפתי בחדשות 04-04, גם כאן באולפן הפתוח. השר לענייני מודיעין, אלי כהן, התראיין השבוע במהדורה המרכזית בהגשת שר הבק, וסיפק הצהרה פוליטית בעלת משמעות גדולה. אם לא תהיה החלת ריבונות, נלך לבחירות. עם שר המודיעין אלי כהן, שלום לך. שלום שרה. האחד ביולי סומן כיום ההיסטורי שבו תוכל ריבונות. נראה לי שמישהו פה סתם זרק תאריך לחלל האוויר מבלי להתכוון לכך באמת. ממש לא, צריך לבוא ולקרוא את המסמכים, והמסמכים אמרו בצורה מפורשת, לפי הסיכום שלנו עם ארצות הברית, שהריבונות תוכל לא לפני הראשון ביולי. ולנו יש חלון הזדמנויות עד הבחירות בארצות הברית, ולהערכתי הריבונות תוכל במהלך השבועות הקרובים, יולי-אוגוסט, אבל לא יותר מאוחר מספטמבר. ויש כאן באמת הזדמנות היסטורית לבוא ולעשות את מה שנכון למדינת ישראל. אני רוצה לשמוע מה אתה חושב על הריבונות, אבל אני רוצה, בכל זאת, אתה שר המודיעין, אתה אומר לי, יולי, אוגוסט, ספטמבר, אני חושבת שהציבור רשאי לדעת פחות או יותר על לאן אתם חותרים, או שאולי אין תאריך. אנחנו חותרים לבוא ולקדם את הריבונות עוד לפני הבחירות שיהיו בארצות הברית. זה למעשה חלון ההזדמנויות שאנחנו רואים עכשיו. אגב, דוח של משרד המודיעין קבע שזאת היא התקופה הטובה ביותר לבוא ולהחיל את הריבונות, גם על רקע הבחירות שצפויות בארצות הברית, גם בגלל סוגיית הקורונה, גם בגלל הקשר עם מדינות ערב שנמצאות באזור, ולכן זאת היא התקופה הטובה ביותר לבוא, לקדם, להחיל את הריבונות, לעשות את האינטרס של מדינת ישראל. ואת יודעת, שרה, שאני שמעתי במהלך השעות האחרונות את גבי אשכנזי שאומר שאנחנו צריכים הסכמה עם המדינות השכנות. לאיזה בדיוק המדינות מתכוון? אותן מדינות יכול להיות שאפילו לא ירוצות בקיומה של מדינת ישראל, אפילו לא בריבונות שלנו בירושלים כבירת מדינת ישראל. והיה ראש ממשלה שאמר פעם, לא חשוב מה יאמרו הגויים, חשוב מה יעשו היהודים. השאלה האם חשוב גם מה יאמרו... הייתי בבקעת הירדן, הייתי בבנימין. השאלה האם חשוב מה אומר שר הביטחון, מה אומר שר החוץ, גנץ ואשכנזי, שאומרים שלא צריך עכשיו להכיל ריבונות, לא צריך בכלל להתעסק עם זה. יכול להיות שאתם בבעיה, אומר נתניהו, זה לא קשור אליהם, אבל אולי זה כן קשור. אז יכול להיות שאולי הם מאוכזבים שאין להם את היכולת, כמו לנתניהו, ואת הקשר מול טראמפ, כי באמת הקשר בין ראש הממשלה נתניהו לבין הנשיא טראמפ הביא לכך שאנחנו יכולים לבוא ולעשות את המהלך ההיסטורי, אחרי רמת הגולן, אחרי השגרירות בירושלים, את החלת הריבונות. הרי הם אמרו במהלך הבחירות שבקעת הירדן זה קונצנזוס, אז בבקשה, לבוא ולהחיל את הריבונות, לבוא ולהחיל את החוק הישראלי. זה אגב האינטרס הביטחוני, אם אני הייתי שר ביטחון, ואני אומר לך את זה בתור שר מודיעין, בקעת הירדן זה ההגנה על הגבול המזרחי של מדינת ישראל. גושי ההתיישבות, החוק הישראלי, ואת יודעת, הזדמנות זה כמו חלב. אם לא לוקחים אותה בזמן, היא מחמיצה. ואנחנו לא תלויים בכחול לבן. אנחנו מתכוונים לבוא ולהמשיך את הדיונים שמוביל ראש הממשלה למול האמריקאים, לעשות עוד מספר שיפורים. אני ישבתי עם דוד אלחי, אני ראש מועצת יש"ע, עם ישראל גנץ, ביקרתי גם השבוע בחברון בכל המקומות, על מנת שאנחנו נוביל את ההחלטה הטובה ביותר. ואת יודעת, הפלסטינים בזמנו, אולמרט וברק, הסכימו לתת להם 97% מהשטח. אנחנו באים וקובעים לגבי השטח של הריבונות שהופך להיות עם החוק הישראלי בהכרה מלאה. איך זה יעשה אם יהיה לכם בערך חצי מהממשלה שתתנגד? איך זה לא קשור בכחול לבן? תראי, הם רק פריטטים בכל מה שקשור לשרים. הרי הם רצו כמות שרים בלי שום פרופורציה.
אבל אנחנו 59 מנדטים, הגוש שלנו הוא גוש הומוגני. אני בטוח משיחות שלנו שיהיו לפחות עוד שניים שיצטרפו למהלך הזה, שהוא מהלך היסטורי, וההזדמנות הזאת לא תחזור עוד פעם. ומי שעכשיו מנסה לבוא ולתקוע את המהלך או להגיד דברים, לחכות עד אחרי הקורונה, הקורונה אגב יכולה גם להישאר איתנו גם אחרי נובמבר, שלנו ברור שההזדמנות הזאת יכולה לבוא ולחמוק תחת אוקיי, ידינו. אוקיי, תן לי לקחת אותך לקצה כך, פשוט ישיבה. רגע, שרה, כן. מי שמדבר איתך כאן זה פשוט גנץ ואשכנזי שמחפשים לבוא ולעשות פוליטיקה ולא לבוא ולראות מה נכון למדינת ישראל. אוקיי, אגב, תן לי לקחת אותך לקצה, ישיבת ממשלה, הם מודיעים, מבחינתנו לא יקום ולא יהיה, אנחנו מפרקים את העסק, אם אתם מכילים את הריבונות, שווה את זה? שווה ללכת אפילו לבחירות רביעיות בשביל זה? חד וחלק. אני חושב ש... תדעת, הם אמרו שהם נכנסו לממשלה הזאת בגלל הקורונה, אז לא ראיתי בדיוק שהם לקחו את תיק הבריאות, אלא ראיתי שהם לקחו תיקים אחרים נוחים יותר. ולנו הריבונות זה צעד חשוב, שאף אחד לא מבטיח לנו שבהמשך נוכל לבוא ולעשות אותו. ואת יודעת, אם נלך לגישה של כחול לבן, אז גם מדינת ישראל לא הייתה קמה. ולכן הנושא של הריבונות, הנושא של הקורונה שעכשיו ראש הממשלה, יחד עם ישראל כץ, מקדמים מהלכים כלכליים, לבוא ולטפל במשבר, אנחנו עסוקים לבוא ולהוביל את הדברים. אגב, את שומעת שהם כל כך מדברים על תקציב דו-שנתי. שרה, את יודעת למה גנץ מדבר על תקציב דו-שנתי? האם זה נכון כלכלית? כמובן שלא. הוא מדבר על תקציב דו-שנתי מכיוון שהוא חושש מבחירות. הוא רואה את ההתרסקות בסקרים. ובמקום okay. לעסוק בפוליטיקה, בואו נעסוק באינטרסים של מדינת אז ישראל. לפני שנעבור בטיפול באנשים ובהחלת הריבונות. אז לפני שנעבור לעניין הבא, אני רק רוצה לחדד, בעצם אתה אומר, החלת ריבונות, אם מבחינת כחול לבן זה לא מקובל, אנחנו נלך על זה גם לבחירות רביעיות. חד וחלק. אנחנו נקדם את הצעד הזה, לא נפספס את אותה הזדמנות היסטורית חשובה כל כך לעם היהודי. אוקיי. אתה נמצא היום בכנסת במהלך כל היום דיונים בחוק שמאפשר לשבק לבצע איכון סלולרי במטרה להתמודד עם התפשטות הקורונה. באופוזיציה מתנגדים, אבל אולי זו התנגדות אמיתית שצריך להתייחס אליה. אולי זו באמת פגיעה מוגזמת בפרטיות של האזרחים. יש כאן שמירה על הבריאות של האזרחים, יש כאן דאגה לכלכלה הישראלית. אם אנחנו יכולים לבוא ולהשתמש בכלי של השבק ולאתר את הנדבקים כמה שיותר מוקדם, לפני שהם ילכו ויסתובבו ונתוני התחלואה יעלו, אז מדוע שלא נעשה את זה? אם אנחנו לא נשתמש באותו כלי ונתוני התחלואה ילכו ויעלו, אנחנו יכולים להגיע לסגר משמעותי, מה שיפגע בכלכלה. ולכן אנחנו, ואני אומר לך, אני בתור ממלא מקום ראש הממשלה בוועדת השרים לענייני שבק, אומר לך שזה צעד נכון. יש הגנה מוחלטת על הפרטיות. Okay. אנחנו רק מתייחסים למעקב שמתייחס לגבי אנשים שנדבקו בקורונה. זה צעד נכון לשמירה על הבריאות. זה צעד נכון להבטיח שהכלכלה תהיה פתוחה. האם עלתה השאלה בדיונים שלכם, סביב נושא האיכון, מה יקרה אם אנשים לא ירצו להיבדק כדי לא לדעת, כדי לא להיות נעקבים? כבר עכשיו הרבה מאוד אנשים מעדיפים שלא להיבדק, אולי לעשות בידוד, אבל לא להיבדק כדי שהם לא יכניסו מעגלים נוספים לבידוד. האם דיברתם על כך? כן, אז קודם כל אחד אתה חייב להיכנס לבידוד של 14 יום. אם יש לך סימפטומים אתה חייב להיבדק. אבל יש דבר שנקרא ערבות הדדית. כל אחד אכפת לו מהמשפחה שלו, מהסבים, מהסבתות שלו, ממקום העבודה שלו, שמקום העבודה שלו לא ייסגר. ולכן הרוב של הציבור הישראלי הוא ציבור אחראי, שאם מבקשים ממנו הוא עושה, כן. נבדק, נכנס לבידוד, ולכן אנחנו נשתמש באותו כלי, נשמור על הבריאות, וככה נוכל להבטיח שלא נסגור את הכלכלה. גם ככה עכשיו צריך לבוא ולראות איך חוזרים לכל אותם עסקים, ואמרתי כן. לאמיר פרץ, שלא יהיה עסוק בבחירות לנשיאות. אני בתור שר הכלכלה עסוק בפרנסה של האנשים, לבוא ולראות איך הם קמים בבוקר, איך הם יוצאים לעבודה, לבוא עכשיו לעשות עשבות מקצועיות, לא רק לתת דגים, לתת את אותם מענקים זה חשוב וצריך, ורק עכשיו הערכנו את החלט, את דמי האבטלה, כן. את המענקים למעל גיל 67, אלא גם לראות איך מחזירים את המשק כמה שיותר מהר לתפקוד מלא, ובהחלט אפשר לעשות את זה. הדברים ברורים. השר לענייני מודיעין, אלי כהן, תודה רבה שהיית איתנו. ערב טוב. ערב טוב, שרה. בנו של ראש הממשלה, יאיר נתניהו, הגיע להתארח השבוע בתוכנית האולפן הפתוח עם בועז גולן,
ובין היתר סיפר על ההזכרה שחלה השבוע לדודו יוני, זכרו לברכה, אשר נפל במבצע אנטבה, הנקרא לאחר מותו על שמו, מבצע יונתן. יאיר סיפר והתרגש מאוד כאשר דיבר על הדברים. בואו נצפה. השבוע באמת היה הזכרה של יוני, שבדרך כלל מאות אנשים וחיילים, החיילים שלו והחברים שלו תמיד באים. השנה, כמובן, בגלל הקורונה, זה היה רק המשפחה המצומצמת ומעט מאוד אנשים. ואני חייב להגיד שאבא שלי אמר משהו שהיה לי מאוד כואב. הוא אמר בהזכרה, הוא ספד לו, כמובן, על כמו כל שנה, אבל בסוף הוא גם אמר, אם יש בי נחמה קטנה, זה שאתה לא ראית מה עושים לי, ולא ראית את הסבל שאני צריך לעבור. וזה משהו שפעם ראשונה אני שמעתי אותו אומר דבר כזה, ולקח לי זמן להתאושש מזה, כי אני לא רגיל שהוא אומר דברים כאלה. אבל ככה זה. וואו. כן. אני חייב להגיד באמת לגבי מה שאמרת, שרק השבוע אתה אגיד, לכבוד ההזכרה של יוני נתניהו, שנהרג בשביל מדינת ישראל ובשביל צה"ל, צחקו עליו, על יוני נתניהו חלל צה"ל, ואנחנו משלמים, כל משלם המיסים משלם מיליארד שקל בשנה בשביל לתן. זה לצחוק על מי שהציל את החלל. זה באותו זמן שאומרים לנו שאסור לעצור תת אלוף, ואסור לצחוק. לימור, תודה רבה, יאיר נתניהו, תודה רבה. השבוע נחשף במהדורה המרכזית תחקיר כנגד ארגון השמאל הקיצוני עומדים ביחד, שתחת מסווה מחאה חברתית מנסה לפעול נגד הממשלה ולרבות לטרפד את תוכנית החלת הריבונות. הנה הדברים. אנחנו נכריז שכשהתקציב מגיע לכנסת לקריאה שנייה ושלישית, זה יקרה בסוף אוגוסט, עד 22 באוגוסט, אנחנו נטיל מצור על הכנסת, מצור גדול על ירושלים. קבלו את אורי ולטמן, חבר בהנהגת ארגון השמאל הרדיקלי, עומדים ביחד. בתדרוך לפעילים, מצטרפים חדשים למחאה כנגד הממשלה. בכל ההפגנות האלה אנחנו בקואליציה רחבה, שכללה למשל גם את ארגוני העצמאים. אנשים שמחד דפוסי ההצבעה שלהם הם מצביעי ליכוד או ישראל ביתנו, אבל להפגנות האלה הם הלכו איתנו. תחקירן שלנו הצליח להיכנס לתדרוך של ולטמן. הווידאו הזה מאפשר לנו הצצה נדירה, וחשיפה של שיטות הפעולה של תנועת השמאל הרדיקלי עומדים ביחד. הם חתמו על האיבנט בפייסבוק שהזמין להפגנות של השני במאי, תחת הכותרת העם נגד המנותקים, הפגנות שהטקסט שלהם גם דיבר על הסיפוח אפילו. יום הזעם הם מכנים את היום, בדומה לביטוי שגור אצל הפלסטינים, שנערכים לאימותים עם כוחות צהל. כך נראה יום הזעם של עומדים ביחד בהפגנה מול משרד האוצר בירושלים. ביבי נתניהו, אתה מציג את עצמך כמנהיג דגול. לכאורה, עוד הפגנה חברתית. מנסים לשתף פעולה עם מאבק העצמאים ומשלבים איתם ידיים, אבל לא חושפים שהמטרה החשובה יותר מבחינתם היא פוליטית, להפיל ממשלת ימין. אין זו הפעם הראשונה שעומדים ביחד רוכבים על מצוקה חברתית. כך למשל בהפגנת יוצאי אתיופיה שהייתה לפני פחות משנה בעקבות הריגתו של סלומון טקה בידי שוטר. פעילים שעומדים ביחד לא רק שהשתתפו בהפגנה, אלא גם לקחו חלק מרכזי בארגון המחאה. נראה שעומדים ביחד שבו חבר ולטמן הוא ארגון שמאל קיצוני שרוכב על המצוקה של נפגעי הקורונה, כדי לקדם אג'נדה פוליטית מובהקת נגד החלת הריבונות. בקרזות שהם מפרסמים לקראת יום הזעם, הודגש הנושא הכלכלי-חברתי. אולם במסרים שהם שולחים לפעילים שהגיעו לידינו, התמונה שונה. כאן הם מפרטים את המטרה האמיתית נגד החלת הריבונות, כפי שנכתב במייל הזה שנשלח לפעילים שהם קורחים את הכל בסיפוח. עומדים ביחד לתנועה מרובת נושאים. אנחנו לא תנועה שעוסקת רק בנושא החברתי-כלכלי. אתה פגשת אותנו בהפגנה של הסיפוח, זה גם כן אג'נדה שמעניינת אותו. בגלל זה אתה שואל. אז יש פעילים שעומדים ביחד שמתעסקים במאבק נגד הסיפוח. מארגנים פעילויות, מארגנים מחאות, מארגנים הפגנות וכך הלאה. יש פעילים שעומדים ביחד שמשתתפים במאבק נגד הריסות בתים ביישובים הערבים. עכשיו, ליד כפר חירבת וואטן בנגב, כפר לא מוכר, פעילים ממעגל הנגב שעומדים ביחד, מפגינים שם נגד תוכנית של קק"ל להרוס בתים.
עומדים ביחד בתנועה מרובת נושאים. לכאורה מארגנים הפגנות חברתיות נגד הממשלה, חותרים להביא אליהם תומכי ימין, ואפילו מצליחים לעשות זאת לפעמים. כך זה נשמע בתדרוך של ולטמן. ובהפגנה בירושלים, באותו שני במאי, אחד מהאנשים שעלה לדבר זה יו"ר ועד הסוחרים בשוק מחנה יהודה. ואגב, היה חתום על ההפגנה, ועד הסוחרים בשוק מחנה יהודה היה חלק מהשותפים להפגנה. איש ליכוד שעלה לנאום ואמר, נתניהו, אנחנו הצבענו בשבילך, שתדע לך שאותה היד שהעליתה אותך, ששמה מחל בקלפי, גם תוריד אותך. והוא עמד בהפגנה והביט ימינה ושמאלה וראה שלטים סגולים בעברית ובערבית שלומדים ביחד, וידע טוב מאוד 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 מאוד. אבל זה לא הפריע לו, האיש הוא איש ליכוד. כך שהדברים האלה הם דברים יכולים לקרות, הדברים האלה הם דברים אפשריים, לא רק יכולים לקרות באופן תיאורטי, הם למעשה כבר קרו וכבר קורים. ולטמן חיפאי. התמודד למועצת העיר מטעם מפלגת חדש, היה עורך השבועון הקומוניסטי, מארגן ומשתתף בהפגנות של השמאל הקיצוני. כאן הוא נראה בהפגנה בחיפה לצד בכירי הרשימה המשותפת. הדעות של ולטמן קיצוניות. אלה דברים שאמר בעבר לתחקירנית של ארגון מידה. ישראל יותר סרבנית שלו מהחמאס. חמאס בהתנהלות שלה, כלפי הקהילה הבינלאומית, כלפי מה שהיא מוכנה לעשות, כלפי הצד הישראלי, מוכנה ללכת יותר רחוק משישראל מוכנה ללכת כלפי הפלסטינים. הסיסמה הזאת היא, במובנה המקובל, היא סיסמה שמבטאת נכונות להקרבה. אנשים שצועקים את הסיסמה הזאת בדרך כלל אומרים, אנחנו מוכנים לכך שתהיה הקמה של מדינה פלסטינית, אנחנו מוכנים לכך שיהיה שחרור לאומי לעם הפלסטיני, ואנחנו מוכנים להקריב מעצמנו. עומדים ביחד מציגה את עצמה כתנועה עממית. לטענתם, אין להם תרומות ענק מבעלי הון. הכוח שלנו זה באנשים. הכוח שלנו זה במתנדבים. אין אף מיליארדר שתומך בנו, ואין לנו ערוץ טלוויזיה פרטי, ואין לנו המון דברים אחרים. למרות זאת, מדוחות כספיים שהגיעו לידינו, ניתן לראות שמי שמממן בין השאר את הארגון הם קרנות של ממשלת גרמניה והקרן החדשה. בין השנים 2016 ל-2019 העבירו לקופת הארגון יותר ממיליון שקלים. היריבים שלנו, מי שנמצא שם בקצה הימני של הקשת הזאת, אלה ממש האנשים שהם הקוטב ההפוך מאיתנו. למשל, הממשלה, יריבה שלנו. פקידי האוצר, אלה שהולכים לרכוח תקציב של גזרות, אם לא נגרום להם לעשות משהו אחר, הם נגדנו. הטייקונים, בעלי ההון, אלה שמחכים שהתקציב ייתן להם הקלות והטבות מס ויבוא על חשבוננו, הם יריבים שלנו. מחאה חברתית או אג'נדה פוליטית? מה שבטוח שהמטרות של עומדים ביחד אינן תמימות. מי שאולי תמים הם אותם תומכי ימין שנגררים אחרי המניפולציה הפוליטית של ארגון שמאל קיצוני. מסתבר שיש מדינה שהחליטה לא לפעול כנגד התפרצות נגיף הקורונה העולמי ולדבוק במדיניות שתפחית את הפגיעה בכלכלה בלבד. למדינה הזאת קוראים שוודיה. נגיף הקורונה הביא למותם של 5,000 אנשים במדינה, מה שלא גורם עד כה לממשלה לשנות מדיניות זו. ליטל שמס שוחחה השבוע עם ליאורה, המתגוררת במדינה, אשר הציגה בפניה את הדברים. הנה. שוודיה, המדינה שהחליטה שלא להיסחף אחר ההיסטריה העולמית סביב נגיף הקורונה, ולדבוק במדיניות שתפחית את הפגיעה בכלכלה השוודית. אנחנו אומרים ערב טוב לליאורה לוויאן, שליחה בקהילה היהודית בגטבורג, שוודיה, שלום. הלאה, נראה טוב. אז נגיף הקורונה הביא למותם של 5,000 אנשים אצלכם במדינה, ועדיין בשוודיה לא ממהרים להכות על חטא. לא, ממש לא. אני גם שמחה שאת אומרת את זה, כי מלא כלי תקשורת בישראל ובעולם פרסמו שבשוודיה מתחרטים, וזה לא מתחרטים. מקבלי החלטות בשוודיה ממסגרים את זה בצורה מאוד פשוטה. האסטרטגיה הייתה נכונה, היו טעויות נקודתיות, אבל בעיקרון לא טעינו והיינו עושים את זה שוב. אולי אם היינו יודעים כמה דברים, היינו קצת משנים, אבל בגדול שלמים עם ההחלטות. כלומר, המספרים הגדולים הללו של ה-5,000 נפטרים לא השפיעו על הממשלה שם בשוודיה? לא. חלק מהמסגור הזה שאמרתי זה שאומרים, כן, הרבה מהתמותה היא בבתי אבות, שזה נכון, ואנחנו יודעים שהייתה לנו פשלה עם בתי אבות, אז כאילו בכלל לא מתעסקים בזה. אז בעינייך ממשלת שוודיה צדקה כשהיא החליטה לא להטיל סגר? תראי, אני חושבת שקל להתמקד בסגר אולי, ויכול להיות שהשוודים צדקו שהחליטו לא להטיל סגר דווקא, אבל אני אומרת, אוקיי, לא הטלתם סגר, אבל המשיכו להכניס אנשים מאיטליה ומאיראן, גם הרבה אחרי שידעו מה קורה שם,
ולא בדקו אף אחד, ולא הצטיידו בציוד מגן. כאילו, חוץ מעניין הסגר, היה המון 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 דברים שבעצם שבדיה לא נערכה בהם. וכשהיא גילתה שיש לה חוסרים, זה כבר היה קצת מאוחר מדי. רק לפני 3-4 שבועות בערך, התחילו לבדוק סתם אנשים, כל מי שרוצה יכול לבוא ולהיבדק, ורק במחוז סטוקהולם, וכבר המעבדות קורסות, והעובדים כועסים מאוד על העומס שנוצר. לקח בערך חודשיים להשיג בדיקות לצוותים של בתי חולים, לצוותים של בתי אבות, וחלקם עד היום אין ציוד מגן, כאילו הבעיות ששוודיה התבודדה איתם, הם גם סיפור מתגלגל, וגם הם הרבה הרבה יותר גדולות מהשאלה, כאילו, מה היה קורה אם היינו עושים סגר. כן, כשכאן בארץ כל הזמן בוחנים את מספר החולים המונשמים, את מספר החולים הקשים, כלומר, זה סוג של אומדן, מה קורה שם אצלכם בשוודיה? אז קודם כל, מספר המונשמים יורד, אני חושבת שאנחנו בערך באזור ה-200, אבל אני לא עוקבת בדיוק בימים האחרונים על המונשמים. זה גם קצת חמקמה, כי הרבה זמן לא השפזו אנשים מסוימים, חלק השאירו במוסדות יהודיים, כאילו המספרים לא היו ממש מוחלטים. מה שכן, שמעתי את הדיווח הרגע של הלל, שהוא אומר שגילו 55 חולים חדשים, אז רק בשביל הפרופורציה, בשוודיה הכריזו היום על עוד 30 נפטרים. כן. אז כאילו, כשכולם אוכלים סרט על הגל השני, אנחנו עוד בנחת מסיימים עם הגל הראשון, סופרים את מתינו. כשאיך באמת, ליאורה, נראים החיים שלכם שם היום? כשכאן אצלנו עוד יש סוג של הגבלות על אירועים, חתונות, עד 250 איש, מה קורה אצלכם מבחינת ההגבלות? ההגבלות די נשארו אותו דבר, איסור התכנסות מעל 50 איש, אבל יצוין שבשוודיה החתונות הרבה יותר קטנות בכל מקרה, אז כאילו זה לא איזה אישו בנושא החתונות. אבל כן, אירועי תרבות וכל הדברים הגדולים, הקיץ בשוודיה הוא אירוע מאוד חשוב, כי יש לנו חודשים ארוכים וקשים של חורף, אז מצד אחד הרבה מהאירועים החשובים של הקיץ והדברים שאנשים מחכים להם בוטלו, ומצד שני אנשים בחוץ, כאילו יש איזה גם אמונה שהשמש מנצחת את הקורונה. כן, היה כל מיני מחשבות אם להגביל או לא להגביל נסיעות בתוך שוודיה, בגדול ההנחיה היא מי שבריא יכול לנסוע, אין שום בעיה. ומה שבעיקר מעניין עכשיו את השוודים זה להיעלב מזה שדנמרק ונורווגיה לא פותחות את הגבול לשוודים. כן, כשזה בהחלט סיבה להיעלב ממנה, אבל אני באמת, אני באמת רוצה לשאול אותך, כי יכול להיות שאולי התרבות שיותר שומרת על ריחוק בין אישי, היא זו שנותנת לכם סיבה לאופטימיות? מה שלנו אולי פחות יש כאן בישראל. ברור שבנו על זה בשוודיה, וגם אמרו כל הזמן, בשוודיה יש ריחוק חברתי טבעי, אין שום בעיה, אבל אני חושבת שזה דבר אחד לדבר על תרבות כללית, אבל אנחנו יודעים שבנגיף שהוא כל כך מדבק, זה לא משנה מה הקוד התרבותי, זה משנה אם יש, אפילו אם יש כמה אנשים שקצת יותר נצמדים, או שיש רכבת קצת יותר צפופה, או שיש תחלופה גבוהה של אנשים שנכנסים לתוך איזשהו מבנה, אז אנחנו כבר יודעים שזה משפיע, ולא משנה כמה אנשים סתם ככה לא נצמדים אחד לשני בתור. אז זה דבר אחד. וגם אחת הביקורות שנשמעו פה על הממשלה זה ש כאילו, יש איזו תפיסה מאוד הומוגנית של מהי תרבות שוודית, אבל רבותיי, קיבלתם 800,000 מהגרים, ולהם יש תרבות אחרת. אולי הקודים שאתם בונים עליהם לא קיימים כבר בכל האוכלוסייה השוודית. נכון. מה לגבי עטיית מסכות? האם יש שם חובה כזו אצלכם? לא מאמינים במסכות. האפידמיולוג הראשי אמר שהם לא הוכחו כיעילות, ולהפך, מישהו עם תסמינים עלול לצאת מהבית, כי הוא חושב שהמסכה מגנה עליו, אז אין פה מסכות. שזה אגב סבבה. מעניין. איך נראים חיי הקהילה שלכם שם, חיי הקהילה היהודיים שם בצל הקורונה, חגיגות, תפילות, איך זה נראה? זהו, זה נורא מבאס, כי ברמה העקרונית אין בעיה לפתוח את בית הכנסת עם עד 50 איש, אבל רוב חברי הקהילה שלנו מבוגרים, ומי שלא, יש לו הורים מבוגרים, אז ביטלו את התפילות כבר אחרי פורים. ואין התכנסויות, גם בית האבות של הקהילה כאילו סגור, אין יוצא ואין בא חוץ מהצוות, ועשו שם בדיקות לעובדים וכו'. ברוך השם, גם לא נפטרו פה מקורונה. כאילו, לעומת הרבה קהילות בארצות אחרות שהושפעו מהמדיניות שם, ביהדות שוודיה, אני חושבת שמדברים על בערך 20 אנשים שנפטרו מקורונה. כן, ליאורה לוויאן, תמשיכי לעדכן אותנו ולדווח לנו מה קורה שם בשוודיה. תודה רבה לך, תודה. תודה, לילה טוב. לילה טוב.
זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, הוא ורבע לעשר, האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה נעימה ולהתראות. עניין השבת גופות חללי צה"ל בעסקה עם חמאס, בישוחררו מחבלים רבים, עולה שוב על הפרק, כאשר חבר הכנסת עוזי דיין מהליכוד פועל להגשת הצעת חוק במסגרתה יאסר לשחרר מחבלים חיים תמורת גופות. חבר הכנסת דיין סיפר על ההצעה וההיגיון העומד מאחוריה בתוכנית זמן כנסת. בואו נצפה. בואו נדבר על הצעת חוק שהנחת היום. רגע, שנייה, לא, אנחנו נדבר על הצעת החוק. אנחנו נדבר על הצעת החוק ואחרי זה נחזור להתייחסות שלכם, בסדר? הצעת חוק שהנחת היום, בואו ספר לנו עליה. נקרא פדיון שבויים חטופים ונעדרים. יש לה כל מיני גלגולים מהעבר, אבל אני חידדתי אותה על שתי נקודות. יש בה הרבה יותר כמובן. זה בעצם החלה של מה שוועדת שמגר קבע לפני שנים, אני יעדתי שם, לא פרסמו את ועדת שמגר, אבל אני יודע מה נאמר כן. בה. אחד, תמורת חטוף שבוי ישראלי לא משחררים יותר ממה שהילדים קוראים כמה אחדים. קטרו מספר קטן משבע, יש לזה כל מיני שצורות לבטא את זה, כן. בודדים, אחדים. והדבר השני, תמורת גופה, לא עלינו, לא נותנים מחבל חי. מחבל חי. למה אנחנו צריכים את זה בחקיקה? בגלל שאנחנו מדרדרים ומדרדרים, עד היום כבר שחררנו 7,500 מחבלים, כולל רוצחים, תמורת 20 ישראלים, בסך הכל, גם שבויים, חטופים כן. וגם גופות. מה, אתה רואה על הפרק, נגיד, בתקופת נתניהו, עוד עניין של שחרור מחבלים? זה משהו שנמצא על הפרק? ודאי שהוא נמצא על הפרק, בגלל גופות של גולדין. תמיכה של נתניהו בהצעת החוק על הפרק? אני לא יודע, זו הצעת חוק פרטית. אני לא יודע כמה יתמכו או לא. דרך אגב, תמיד יש מוצא שכבר עשו אותו כמה פעמים ולהגיד, יהיה, אבל לא על אלה שדנים בהם עכשיו. אני גם יכול להבין דבר כזה, אבל הגיע הזמן פשוט ליישם את ה... להפסיק לשחרר בגלל שזה בסוף פוגע בנו, זה הורג, זה לא, אתם יודעת, מתוך ה-7,500 כמה כאלה חזרו לפשוע. בטוח, חזרו בטוח. אפילו בגלל זה לדעתי הימין יצא בכל הכוח נגד עסקה כזאת, אם היא תהיה על הפרק, זה... גם במידה של החזרת חיילינו, לא, לא. אם הם לא חיים. הורדנו את המחירים. הרבה תמיכות, גם העסקת... של גלעד שליט, 1,027 מחבלים. קטסטרופה שאתה עובדם יהודים. הדבר הזה צריך לעצור. זה נכון שראש הממשלה, שר ביטחון, צריכים איזושהי גמישות, ואני משתדל לתת אותה בחוק, ולא להגיד להם, יש חוק ואסור לכם לעשות שום דבר, כי יש כל מיני מקרים ייחודיים. אבל לא חוסר... להתפרע. אחריות טוטלית. טוב. עוד תוכנית של סיכום שבועי הגיעה לסיומה. תודה רבה שצפיתם. שבוע טוב ובשורות טובות לכולם.